מה אתם אומרים על הוולבו החדשה שלנו? קנינו ממש מציאה, ציפורי היה מוכרח למכור. ערב טוב ושבת שלום, בעוד שבועיים אולי נבוא עם השברולט קפריס של ארנס. השם רוטשילד מעורר לאחרונה געגועים גדולים יותר מאשר אי פעם, אבל משפחת רוטשילד איננה רק בנקאות וכספים. בימים אלו יצא לאור הספר Dear Lord Rothschild, או לורד רוטשילד היקר. אלו הן גם מילות הפתיחה של הצהרת בלפור, אשר כוונה ללורד וולטר רוטשילד מאנגליה. הוא היה זואולוג ואספן ידוע, ואחייניתו של הלורד היא הדוקטור מרים רוטשילד, זואולוגית ידועה בזכות עצמה. היא שחיברה את הספר הזה, והיא באה לביקור מאנגליה. אנחנו מודים לה על בואה לאולפן. Good evening, דוקטור רוטשילד. אנחנו מארחים כאן הערב חבורת זמרים מבית אלפא, האירוסים, והשיר הראשון שלהם מתוך תקליטה מחדש, דצמבר, שירם של אלתרמן ווילנסקי, האירוסים, דצמבר, בבקשה. תודה רבה לאירוסים. אנחנו נביא קצת חדשות מן הכנסת. בכנסת עבר לאחרונה חוק חשוב, החוק למניעת עישון במקומות ציבוריים. אז שימו לב, כל הצופים
מעשנים. בקרוב, ב-1 בפברואר, כבר לא תוכלו להאחיר את האווירה בכל מיני מקומות ציבוריים שבני תרבות מסתובבים בהם. ואנחנו הזמנו לכאן את העיתונאי גדעון רייכר, שהוא מן הפעילים הנמרצים ביותר של האגודה למניעת עישון, אשר דחפה את קידומו של החוק הזה בכנסת. ערב טוב לך, מר רייכר. אומרים שהחוק הזה התקבל בגלל שהח"כים המעשנים היו במסדרון עם סיגריה בזמן ההצבעה ופשוט לא היה מי שיצביע נגד. יש רגליים לסברה הזאת, נכון? אנחנו בעצם מביאים אותך כי אתה גם ידוע כאימת המעשנים בקרב האנשים שמכירים אותך. אולי תתחיל בתיאור איך אתה הפסקת לעשן, שלא יחשבו שלא ישנת מעולם. האמת שישנתי הרבה שנים, ואני זוכר את התקופה הזאת, תקופת ההתמכרות נקרא לה לצורך הניתוח הזה. זו תקופה שאתה אוכל על מנת לעשן. אתה חי על מנת לעשן, אתה שותה על מנת לעשן, אתה, למה שאתה מתכוון גם על מנת לעשן. אתה פשוט חי לצורך העישון. עכשיו, כשחסרה לך סיגריה, אתה עובר עיר שלמה מקצה עד קצה בלילה, כל שביב אור, אתה אומר, אולי מישהו פה מוכר סיגריות, אתה נטפל לאנשים זרים, מתחיל לפתח אתם קשרי ידידות שלא לצורך, רק כדי בסוף לומר, אולי יש לך במקרה סיגריה. זו תקופה משפילה מאוד. אתה חיטטת בפחים למצוא בדלים? אם אתה מדבר על הפרט הזה, אם אנחנו כבר גלויים עד כדי כך. כן, עשית תחקיר יסודי. אני הייתי פעם טרקטוריסט, חרשתי בשדות עין גב, במרגלות הסורים, שעות רבות בחברת הטרקטור. כאשר לא הייתה לי סיגריה, אני זוכר את הרגע המשפיל ביותר בחיי, שאז החלטתי להפסיק לעשן, והייתי מהלך בין הרגבים, מחפש בדל סיגריה ממלחמת השחרור או משהו כזה, כדי להיטיב את ריאותיי. התקופה הזאת חלפה. מה הניע אותך להפסיק? תקופת הגמילה החלה בסיור עיתונאים בווינה. שעת בוקר מוקדמת, באוטובוס המפואר, שמוביל אותנו לארמון שיינברון, מצידי האחד יושב גדעון לברי, מצידי השני דן מרגלית, ואני מעשן את הסיגריה השלישית אולי באותה בוקר, משמיע קולות מגונים מאוד, כמו שאני שומע פה בקהל, אחרי כן נטפל גם בעניין הזה, ראיתי שישנו בתחילת התוכנית, קולות כחכוח, ואתה מכיר את קולות הבוקר של המעשנים. שני חבריי מסתכלים לי ברחמים גדולים, מגלים לי שלפני שנה בדיוק הם הפסיקו לעשן, וביחד, הם אומרים, בצוותא, נתחיל את טקס הגמילה. היינו איזה 10 ימים בסיור, וביליתי את לילותיי בחדר אחד, כאן המקום אולי להתוודות עם דן מרגלית, וכל אותו הלילה הוא עמד ומנע ממני את תאוות העישון. כמה זמן היה צריך לקשור לך את הידיים? השבוע הראשון הוא קשה מאוד. ולאלה שמבקשים להיגמל, אני רק אומר שכל התירוצים, בדל סיגריה, חצי סיגריה, שלוק אחרון, כל זה עבודה לריק. צריך להפסיק מיד. אין תחליפים להפסקה המיידית. אתה היום מנסה לגמול אנשים אחרים, כמו שהם עשו לך? יש כל מיני טכניקות. אם זה במזנון הכנסת, שם אנשים מאוד מכובדים, אני נותן לזה פיסת נייר, אני מדבר איתו, אני נופף בה, או שאני עושה כן, בהחלט. עם תנועות כאלה. יש כאלה, אגב, שם בכנסת, שגם את הרמז הזה לא מבינים. טוב, הם לא מבינים רמזים בדברים הרבה יותר חשובים. צריך שפה הרבה יותר בוטה. אני גם במעליות, למשל, מגלה שאדם זר עומד מולך כמתחווי אמה, ומפיח בפניך את העשן הנתעב הזה. זה קרה לי, אגב, בבית הטלוויזיה בירושלים. עליתי עם עוד אדם זר לחלוטין, שישן עליי לא ערב, בסוף כשהערתי לו בכל חלוש, הוא הסתכל עליי במבט ואומר לי, אתה זמני פה, אני קבוע. אז הבנתי שאין לי זכויות בעצם. את מי הצלחת לגמול? למשל, אתה יכול לתת הוכחות להצלחה? בגאווה רבה אני מספר לך. הנדנודים הבלתי פוסקים שלי עושים את שלהם. אני, אגב, מעולם לא מדבר על עניין הבריאות. זה לא הולך, לא עובד. לא, בייחוד לא בארץ כמו שלנו, יש סיבות אחרות יותר טובות להיעלם. הדרך היא שונה לחלוטין. אני מדבר על הצד האסתטי. זה נתעב, זה מסריח, זה מדיף ריחות לא נוחים. בדרך הזאת הצלחתי לסמן על, ביומני, לפחות 3 הישגים הזמן האחרון. עיתונאים. אחד מהם הוא אמנון דנקנר, שמטיל את חיתיתו על כולם, הוא נגמל. אני מקווה שברגע זה הוא לא חוזר לסורו, שהוא שם לבד בביתו. אריה גולן, כתב כל ישראל בכנסת. מנכ״ל משרד האנרגיה, אוריאל לין, אלה שירשו לצטט אותם כאן, ישנם רבים, ישנם גם חלשים שלא עמדו בזה. למשל? למשל, יוסי שריד, לא הצליח. העמית, כל הכבוד, שיצא נגד מלחמת לבנון בשלבי הראשונים, הוא למשל, לא הצליח להתגבר על תאוות העישון. הוא נגמל. תשמיץ את יוסי שריד, זה חשוב עכשיו בשביל התוכנית שעה טובה. יצחק, עוד קצת. אתה רוצה לעבור לנושא הפוליטי בשלב כזה מוקדם? לא אכפת לי. למשל גם יצחק רבין, אם אתה רוצה לשם האיזון, גם הוא חדל לעשן, אבל לא עמד ב... כמה זמן אתה לא מעשן כבר? 10 שנים.
ולא קורה שלפעמים, אתה יודע, אתה חושב, לזלזל עכשיו לקחת סיגריה ולמלא את הריאות בשן המתוק הזה ולהירגע. אני יודע למה אתה מתכוון. אתה ישנת גם הרבה שנים. אני ישנתי עד לפני שנתיים וחצי. השבוע, לפני שבאתי לכאן, ראיתי באחד העיתונים... עכשיו אני מזריק. ראיתי את תמונתך באחד השבועונים כפרסומת לתוכנית היום, כן. והסיגריה שם תקועה בפיך. אז זו תמונה ישנה, מעמוד האש אני חושב. תמונה עתיקה. איך אתה נגמלת באמת? במאמצים קשים, אבל נגמלתי. בעיקר באמת אתה צדקת, לא מסיבות בריאות, אלא מתוך תאוב עצמי, ומתוך זה שאת אומרת, הפעידו עליי סנקציות משפחתיות קשות. טוב, אני חושב ששנינו צריכים לעודד את האנשים, כן. ולומר להם, אל תחתו ואל תראו. החוק הזה, שאגב, יש לי פה, אני לא אקריא לך את כולו, אבל אוסר על עישון באוטובוסים ומוניות ובמעליות, גם בבית הטלוויזיה, באולמות ומקומות דיון, בתי ספר, אוניברסיטאות וכו' וכו'. כל אדם שישן בעוד שבועיים ואילך, ישלם קנס 5,000 שקלים. טוב. עכשיו, הבעיה היא שבאוטובוס, כך אני שומע, הזדמנתי למכונה הזאת לפני הרבה שנים פעם אחרונה, שאני שומע ששם אתה מעיז לומר למישהו לחדול לעשן, אז אתה חדל מלהתקיים. זו בעיה. אני אגב, הפסקתי ללכת לקולנוע בגלל האישון, והפכתי לצנזור. אני רואה את הסרטים באופן מאוד אינטימי במועצה לביקורת סרטים ומחזות, ואף אחד לא מעשן חוץ מהשחקנים על הבד. גדעון, אני מאוד מודה לך, ובהצלחה בפרויקט החשוב הזה. אני חושב שגם אלה שמעשנים יכולים לעודד. מרים גבריאלי היא האורחת הבאה שלנו, היא מציגה בימים אלו את שש שעה רקובה, סיפורים של חנוך לוין בבימויו של אהרון אלמוג. אולי נראה אותה קודם בקטע על הנדחקים להנות מזיו השררה. מרים. תמוהה הנטייה בקרב אנשים לא מועטים להידחק בהצהרות עם כדי ללחוץ את ידו של ראש הממשלה. וכי מה רווח מזומן להם בזה? לא כסף, לא בריאות, לא מזל. הם מנסים לחוות כביכול חוויה היסטורית. אך החוויה מתפוגגת במהירות. ראש הממשלה לא יזכור אותם. מגע ידו לא יישאר טבוע בכף ידם, אף השררה הרי לא תהיה שלו לעולמים. ובכן מדוע? לעשות רושם אז על שכנים וקרובים? הנה נניח, חזרת הביתה. מלמטה מן החצר צעקת אל שכנך היושב על המרפסת, לא היית בעצרת? ועלה משיב, אוכלים אבטיח. ואתה, ראש הממשלה נאם נאום גדול. אחרי העצרת ניגשתי אליו, לחץ לי את היד. והשכן, כן? וחוזר לאבטיח. וזה הכל, כן, אחד קטן. ההוקה השכן בשבת? החדל לרגע מאכילת האבטיח? העלה ערכך בעיניו? היוותר לך ולו על פרוטה? מחלקך בהוצאות ניקוי חדר המדרגות? אין שום ממשות בלחיצת היד ההיא. לא כלום, אוויר, ריקנות גמורה. ודאי תאמרו, נכון, אך הלא כל חיינו הם כאלה, מורכבים מחוויות קטנטנות המתנטפות להן באוויר, ועד שמסתדרים בקבר, כבר לא נשאר אלא תאריך לידה ותאריך פטירה, וביניהם גיהוק. ועל כך נענה, נכון, כל החוויות תופכות לעין, אבל יש עין ויש אפסי מן העין, או אם תרצו, עין שבעין. לדוגמה, נזדמנה לנו פעם בחדר נקבה. היא הייתה עירומה. פתאום התכופפה לגרד קרסול ואחוריה מופנים אלינו. ואנו, בהרף עין נדיר של העזה, החלקנו אצבע סקורה על ישבנה, מעשה הקרוי בלשון עממית ויש. לשנייה אחת הייתה לנו התרגשות גדולה.
והאצבע המאושרת הייתה זכורה רגע באוויר, פרוסה משאר האצבעות המשתאות לה, כביכול מתגנדרת לעומתן. מעין ראש הממשלה לחץ לי את היד. מיד קפצה הנקבה, נזדקפה ברוגז, ישבנה ננעל, והיא ציוותה עלינו בזעף, לך כבר להוריד את הזבל, לך. וכשנכנסנו למטבח והרמנו את פח האשפה, כבר לא הייתה האצבע מאושרת זכורה ומתבדלת, אלא נשאה כמו יתר ארבע האצבעות במלאכה המכבידה והמצחינה. ולא עלה לרגע בדעתה שתוענק לזכות יתר תודות למעשה הביש. אכן רבותיי, גם כאן הפך הרגע לעין, ההשתאות חלפה, אבל איזה הבדל! כאן היה ישבן רבותיי, בשר אמיתי, הלמות לב, שצף דם, ושם לא נקבה, לא תחת, סתם שתי ידיים גרומות שאין להם כרגע שום ישבן למרוח, והרי הן מטלטלות זו את זו טלטול הדדי סתמי באוויר הריק. אוי, כמו שתי ישישות חסרות שיניים, הלא עשות בין להן משהו מוצק יותר, פרק תהילים. על הנדחקים ליהנות מזיו השררה. מרים, זה ערב יחיד ראשון שלך, אני חושב. כן, ראשון. הלכת על טקסטים של חנוך לוין, כי את מרגישה איתו יותר בטוחה, יותר רגילה אליו? הלכתי עליהם פשוט משום שאני אוהבת אותם. הם מדברים לליבי. הם קרובים לעולם שבו גדלתי, שבו חייתי. את יכולה לזהות טיפוסים או סיטואציות כן, של חנוך כן, בסביבה כן, שלה? כן, הרבה. השכן שלנו, אדון מוסקת ואשתו, למשל. שהוא כל שנה נהיה יותר קטן והיא גדלה, זה ממש תגלח וחלמנסיה. והמקולת של ספיבק, והשטיבלח, והכל... פשוט זה חלק מהעולם שאני זוכרת אותו. מבחינה והוא... לשונית או של סגנון דיבור גם כן? כן, כן, בלי ספק, משום שיש איזושהי נימה של קרובה ליידיש בסיפורים האלה, וזה קרוב לשפה שאני זוכרת אותה. זאת אומרת, למשל, אם יש לו משפט כמו בקברן, שהוא אומר שהקברן מגיע צמוך לגובה ברכי האלמנה בשום אופן לא יותר גבוה, אז אני זוכרת את אמא שלי, עליה שלום, עומדת על המרפסת וצועקת בשום אופן. יש בזה איזושהי הגבלה. אתם גם שניכם, גם חנוך וגם את, אני חושב, באתם מבתים דתיים, נכון? כן. אני כן, על כל פנים אני על עצמי, אני יכולה להעיד שגדלתי בבית דתי, ואנשי השכונה היו בעצם הפליצלים והפרצלים שאני מספרת עליהם בערב. את יכולה לראות את עצמך, למשל, בתוך סיפור של חנוך לוין, כגיבורה, לא כשחקנית? כן, אני גם הייתי. אני הייתי האם בנעורי ורדלה. אני לא אגיד שההזדהות הייתה מלאה, אבל... קודם כל, המצבים שהאנשים האלה נקלעים, הם מצבים שכל אדם נקלע אליהם. ניקח את הסיפור שלך, שאת קמת בגיל די מבוגר, לטיול לא כל כך שגרתי, להתרוצץ בכל ארצות הברית עם ילקוט גב ושק שינה ביד. זה, אני לא יודעת אם זה מופיע בסיפורים של חנוך האקט הזה עצמו, אבל הכמיהה למרחבים ולנסיעות מופיעה הרבה, למשל, סוחרי הגומי. הכמיהה הזאת שלו לטקסס, לנשים הבלונדיניות, למרחבים הפנטסטיים. או ורדלה בסוף ההצגה נוסעת לשוויץ וכולם שם עומדים והגנן מדבר על האלפים הנוצצים ועל היופי של הטבע. הכמיהה קיימת. אני יכול לשאול... אני, סליחה, אני רק מימשתי כן. אותה. מימשתי חלום. אני יכול לשאול אותך בת כמה היית כשיצאת לטיול הזה? לא ילדה. אני גם היום כבר לא ילדה. הייתי כבר קרוב ל-40. ועשית טיול כזה של... חציתי את היבשת, כן, כן. אני זוכרת שראיתי את הסרט Easy Riders וחלמתי לעשות את המסע הנפלא הזה,
נפלה לי ירושה. אז לא קניתי דירה, אין לי עד היום, לא השקעתי בבנק, לא הפסדתי, לא הרווחתי, לקחתי את הכסף. איכו בגפורט, מה שנקרא. תודה רבה, מרים. אנחנו נשוב אל האירוסים, צריך מהר, אחרי חנוך לוין, מיד לשוב לארץ ישראל יפה, משהו קלאסי, אהבת מולדת, חיובי, שירם של אלתרמן וסמבורסקי, באה מנוחה ליגע, בבקשה. מי לא ראה את בוב, קארול, טד ואליס, את מש, את המתבגרים, את מגעים, כל אלו בוודאי שמחו לדעת שאליוט גולד נמצא בביקור בארץ, יחד עם סרטו החדש, מעבר לגשר ברוקלין. לא. Why not? Because it's a Hasidic wedding. They're very, very orthodox. It's no big deal. I know, just a lot of family and friends close to one another. This is not a cocktail party. It's the Rebbe's daughter's wedding. What's a Rebbe? What's a Rebbe? A Rebbe is like the chief of a tribe. The chief of the Hasidic tribe of Williamsburg. And I can't join the tribe because I'm not Jewish. That's right. No, how can I explain it to you? Look, even I can't join the tribe. Why not? Because I'm not a Hasidic Jew. I'm not Orthodox. Then why did the Rebbe invite you to the wedding? Because I'm a relative. Do you understand? I belong to the Rebbe's family. But Albie, where do I belong? Okay. Okay. If you really want to come, if you really, really, really want to come. You really want me to come? Very late. זה האורח שלנו כמובן. האורח הוא כמובן אליוט גולד. בבקשה. Good evening, Mr. Gould. In this film, Across the Brooklyn Bridge, you are Albi, a Jewish man, in love with the Shikse. You are going to marry her in spite of your family's objection. Well, in the picture, I can't marry her.
But through the picture, I decide that that's where I want to live. But my family comes first, and our business comes first. And the picture is about the conflict that I have with myself in relation to the family, my life, and my love. But in the end of the film, we can understand that you're going to marry her. Is it so? Well, I propose at the end of the film, yes. I know that you have close relationships with the Hasidim of Lubavitch in Brooklyn. Not in the film, in your real life. Yes. Do you think they will approve of such a story, such a film that you take part in? I don't expect them to come to the theater. And if they do? I think they'll get a good laugh from the picture. When I told some friends that I'm going to see you and talk with you, everybody was so happy and they said, you know, he's such a great guy, he's such a nice man. Did you try to explain to yourself how come everybody likes you? Men and women alike? Well, I have a conscience, you see. Yeah. And I care. And I've always been one of us. And I have very deep feelings and a passion toward what I am and what we are. And I'm very interested and have worked to open my mind up to understand the meaning of our life and tradition and how we are with one another. The Time magazine once said, I think it was in a big article they had about you in 1970, they said that Elliot Gould is the product of a frustrated and confused childhood, which he has never outgrown. Well, I have outgrown it and have retained a spirit of my child. At the time in 1970 when Time magazine did the piece, yeah. They had a painting of me on the cover. Right. And they stated that I was a spokesman for an uptight generation. Although not understanding myself, I allowed myself to be used to represent this generation. And this is because they thought something in your childhood had to do something with it? I think there's something in all of our childhoods that have to do with where we are right now. But let's say in your childhood, your mother pushed you towards an artistic career. Thank God. Did you like it when you were a child? Well, I liked my mother when I was a child, and I liked to work to please her. And although I never thought or believed that I could be a performer, I never wanted to perform because I was rather withdrawn and sensitive and shy, I think a little like yourself. Yeah, I am. You know. I am. And so I can't find solution to that, too. You know, I tried, and I just can't. Maybe that's why I'm doing this stupid work, you know, to overcome my shyness. Well, I tell you, the character in the Brooklyn Bridge is very sensitive and shy can be a very good quality. Say more about that. To be shy. Yeah. Well, I mean, one must be sensitive to be shy and then to feel the mind work. And depending on your relationship with yourself, one can shy away like from light. Mm-hmm. And withdraw in relation to one's comprehension of oneself. So I think just like inhibition is positive too. Nothing to be extreme. Up to a certain degree. Exactly. That to be shy is to be sensitive, and I appreciate that as much as I appreciate awkwardness. Mm-hmm. Natural awkwardness is very beautiful. And to live in a world that becomes and has become more dominated by television, and this kind of projection, there are models being projected into the home, and people are very impressionable and conform to what's being projected through the commercial medium. Do you think you have this natural awkwardness you've mentioned before? Oh, I am. Is it physical or mental or?
Well, I believe that the mind and the body works together as mm-hmm. one. But you were a dancer once. Well, that's why they brought me to tap dancing school. When they asked... You were a tap dancer? Yeah. Yeah? Yeah. Do you still remember some of the moves? Yes. Maybe you'll show us, or maybe you'll teach me some. Yeah, okay. Because I am also very... I'll teach you the time step. Awkward. Okay, okay. I'll try. Okay, we should stand just, here so you can... You just have to remember that I have one of my legs is shorter than the other. Maybe we'll stand here because the light is here. Okay. Well, okay. One of my arms is longer than the other. That's a nice compensation. Okay, so... Okay, what are we doing? Well, so what we'll do is just to stay on your toes. Now you can tap. Yeah. Okay, that was nice. That was nice of you. You've been very patient with me. Well, I am working all the time on patience and tolerance in relation to understanding. And being here, I also want to thank the people that brought me here. If it weren't for the picture over the Brooklyn Bridge, if it weren't for being born in Brooklyn and this picture, I don't know that I would be here now. You wouldn't have come to visit Israel just because of this film? Well, you come this as is a, how as a... I came here, you know, and the future remains to be seen. Uh-huh. But Mr. Golan, Menachem, and Yoram Globus brought me here. There was one film you made with Ingmar Bergman, and your role was of an Israeli archaeologist in Sweden. Did you have to learn something about Israel, Hebrew, anything? Well, when I was in Hebrew school in Brooklyn in 1948, and the first test that I took, I cheated. Yeah. All 10 questions, I got 100%. But I thought, I don't want to cheat. I want to be honest and to find out where I really stand. And so I realized I knew nothing and found it difficult to learn Hebrew. But at the time, I learned about the Bible and learned about some of the tradition. And at that point, Palestine became a state mm-hmm. and we're Israel. When Ingmar Bergman asked me to come and work for him, my first impression was I was frightened. I didn't think I could be good enough. And I had so much responsibility in America to continue to earn a living for my entire family, which is fragmented and like different branches of the tree. And so I thought, no, if I go that far away from myself, being that I still had doubt that I could be destroyed, and then if I can't earn a living, that would be very dangerous. Did you have to learn Hebrew for being an Israeli archaeologist? So I couldn't turn Bergman down because he is just about one of the finest, if not the finest, craftsmen in the field. And I wanted to be a really true actor. Yeah. So he called me and we spoke, and then I decided that I could trust him with me and me with him. And I went and met him and committed to the picture. And I had to meet with the Israeli ambassador in Sweden for him to teach me some Hebrew or Arabic expressions of... Like what? Of, like things that I wouldn't repeat. Elliot, why did you wear this hat now? I like to bring a color to the top of me. Uh-huh. And my father, nice. My father lives where this team plays, and I like the dolphins. They're mammals like we are, and I'm not a fish. Mr. Gould, Elliot, thank you for coming here tonight, and I hope you have a pleasant stay in Israel. Please, stay with us for a... אנחנו נשוב לגיבורים המקומיים שלנו, אריאל זילבר איתנו כאן בשני שירים שהלחין. הראשון, שירו של יעקב רוטבליט, אני שוכב לי על הגב, ובו תוכלו לראות את שמואל צ'יזיק, זה שכתב את השיר השני, החברה להגנת הטבע, בבקשה.
הגב מביט אל התקרה רואה כיצד חולפים ימיים בבת על הגמורה אני שוכב לי על הגב חושב חולם הוזה והחיים יפים יפים ממש כמו מחזה בלי להיות או לא להיות אני פשוט ישנו בלי שום דבר אשר כדאי למות למענו בלי תקווה ובלי ייאוש אני פשוט צופה כמו תייר על העולם והוא כל כך יפה היו לי פעם עקרונות מכרתי את כולם עסקה מוצלחת בשבילי טובה גם בשבילם עכשיו כשלא נשאר יותר במה להאמין אני שוקע לעתים ואז היו תלמין בלי להיות או לא להיות אני פשוט ישנו בלי שום דבר אשר כדאי למות למענו בלי תקווה ובלי ייאוש אני פשוט צופה כמו תייר על העולם והוא כל כך יפה אז אני שוכב לי על הגב מביט על התקרה רואה כיצד חולפים ימיי בבת על הגמורה אני שוכב לי על הגב חושב חולם הוזה והחיים יפים יפים ממש כמו מחזה והחיים יפים יפים ממש כמו מחזה אבל איזה מין מזל
יושב על הספסל ליד הסופרסל. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שלאן נעלמות מן העולם. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, להשקוט את הפרחים, לשתות כמה עצים כמו כולם, לשמור על החיות שלאן נעלמות מן העולם. אריאל זילבר, תודה רבה. והאורח האחרון שלנו, כמו תמיד, שלמה ניצן. נו, איך אתם נערכים לקיצוצים? תדעו לכם שמכל משרדי הממשלה, אחי אני מבסוט ממשרד הבריאות. תראו, היה כתוב כותרת, משמעות הקיצוץ בבריאות, פחות תרופות, פחות טיפולים. ותראו, מיד יש כותרת, איזה אנשים מעשיים. משרד הבריאות מפרסם מכרז לייצור והספקת ארונות להעברת נפטרים. כל הכבוד. לא צריך להתייאש. שר האוצר אומר שלא צריך להתייאש. התקופה הזו זו רק תקופת מעבר, הוא אומר, בדרך לצמיחה כלכלית. פעם ראו יהודי ברוסיה הולך לנהר, אמרו לו, לאן אתה הולך? אז הוא אמר, אני הולך להטביע את עצמי במים של הנהר. אמרו לו, למה? אז הוא אמר, אני לא יכול לגמור את החודש, אין לי כסף. אמרו לו, זו רק תקופת מעבר. אז הוא אומר, אני מכיר את אלה, אלה בסוף תקופת המעבר גם לא יישאר אצלהם מים בנהר. שר הביטחון אומר, האם עלינו לצאת מלבנון רק מפני שהישיבה שם עולה הרבה כסף? גם שם כבר הקימו ישיבה. בשורה טובה, ירוחם אשל אומר, אפרוש מן התפקיד כשארצה. אבא שלי אומר, הוא בטח רוצה, אבל הוא נבח כבר לא יכול. חבר הכנסת עוזי ברעם אומר, אסור למנות את אריק שרון לראש מחלקת העלייה. מה זה אסור? פעם ילד אחד שאל את המורה לאנגלית, המורה, אסור לכתוב טיצ'ר ב-S? אז המורה אמר לו, מותר, אבל זו שגיאה. אישה רוצה להתגרש מבעלה, היא טוענת, בעלי משכיב את הכלב בינינו. בינינו, גם אני משכיב. משרד המשפטים באיטליה פיטר פקידה לאחר שהתברר שהגובה שלה הוא רק 1.55. אז מה אנחנו נגיד אצלנו? ראש הממשלה ושר החוץ ביחד הם רק בערך 1.55. חבר הכנסת אברהם שפירא אומר, הכלכלה שלנו זקוקה לרחמי שמיים. רבותיי, כל השבוע ניסינו להשיג לכם את הקדוש ברוך הוא. לא הצלחנו, אבל... תראו את מי הבאנו לכם. טוב לך. תגיד, למה התכוונת כשאמרת שהכלכלה שלנו זקוקה לרחמי שמיים? תראה מה אני חושב. רק הכלכלה שלנו זקוקה לחסדי שמיים. כולנו זקוקים לרחמי שמיים. ומי לדעתך אשם במצב הזה? איך הגענו למצב הזה? תראה, אני רוצה להגיד לך דבר מה, שיהיה ברור לכולם וללא יוצא מן הכלל.
אגודת ישראל לא מוכנה להקציב למדינה יותר מ-15% מהתקציב שלה. תביט, עכשיו חזרתי מן הבנק, ואני רוצה שתראה דבר מה. אתה רואה? כן. זה החלק של פורוש. זה החלק של לורנס. זה החלק של... אלפרט, אלפרט. אלפרט. תאמין לי, אני בקושי מכיר אותו. וזה החלק שלי. נו, אז עכשיו תגיד לי מאיפה אפשר לתת. תגיד, אתה יושב ראש מועצת המנהלים של בנק ישראל, אומרים שהבורסה הפכה לבית קברות. מה אתם מתכוונים לעשות בעניין? אנחנו רוצים לתת חוק שאסור לטוס מעל הבורסה. קראתי בעיתון שעל פי דרישת חוגים דתיים, בכל מטוסי אל על יהיו ערכות קודש, תשמישי קדושה לשימוש הנוסע. זו הצעה שלך? כן. מה יהיה שם? כל מה שיהודי חרדי יצטרך במטוס פתאום. למשל? תלית, תפילין, סידור. יש כמה אבנים. אבנים? אבנים. אם למשל אתה טס ביום שישי, ואתה רואה מהחלון אווירון. כן. ויש חשש שם האווירון ההוא, שאף שמה, הוא אף בשבת, אז יש אבנים. קראתי בעיתון רכילות שבשבת אוכלים אצלך צ'ונט כל גדולי המדינה. תגיד, מי אוכל אצלך? כולם. כולם אוכלים אצלי. אני מאכיל את כולם. אומרים, מי שלא אוכל אצלי שפירה בשבת, אוכל אותה אצל שמיר ביום ראשון. תודה רבה לך. יוסי ברק. יוסי ברק. שבת שלום. ערב טוב ושבת שלום, ואנחנו נתראה כהרגלנו בעוד שבועיים. אנחנו נסיים עם התחזית. Thank you.